רבנו אומר בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. כמו שכתוב בתהילים, בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. מה הכוונה של דוד המלך? בשם מעלל דבר, הכוונה בשם זה שיש מושפעת, אני מונג במידת הרחמים, אני מודה לקדוש ברוך הוא. באלוקים מעלל דבר, אני מודה לו גם על מידת הדין. והגמרא אומרת, חייב אדם לברך על הרע, כי אין שום מברך על הטובה. בכתוב במשנה ברורה, שאצל עובדי השם הרעה היא טובה. ככה, זה הלשון של המשנה ברורה, אומר, מדוע? כי באמת אין שום דבר רע. אין שום דבר רע. אבל, רבנו אומר, להגיע לזה, זה מדרגה של עולם הבא. למעשה, רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול. כל העבודה שלנו, כל החיים, זה לזכות, לראות איך שכל המאורעות שעוברים עלינו, אין בכלליות עם ישראל, אין בפרטיות של כל אחד, ופרטי פרטיות זה מה שעובר עלינו כל יום ויום, זה הכל רק לטובתנו. זה למעשה המקום שאדם צריך להגיע אליו, זה הבחינה הזאת. ורבנו ממשיך, מביא ראיה לזה, לדבר, וכמו שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה, בגמרא במסכת פסחים, ביום ההוא, הגמרא לעתיד לבוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. אז הגמרא שואלת את השאלה, מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? העידנא לאו אחד הוא, וכי יעלה לדעת להגיד שעכשיו הוא לא אחד? מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? ומה עכשיו? חס ושלום, מה, יש שתי רשויות עכשיו? ודאי שלא. אז אומרת, הגמרא מתרצת, עכשיו, העידנה, זה עכשיו, מברכים על הטובה, הטוב והמיטיב, ועל הרעה, דיין האמת. ולעתיד, כולו הטוב והמיטיב, שיש שם השם ושם אלוקים, אחדות אחת. פירוש הדבר, ודאי הרי, ברוך השם, שוודאי לכולנו, שגם השם אחד גם עכשיו. זה כל היסוד של האמונה שלנו, שהשם אחד. אלא עכשיו יש לנו חילוק. חילוק שיש הבדל בין הטובה ובין הרעה. ולכן גם, החילוק הזה גם, חזל תקנו ברכה. הדברים טובים, הטוב והמטיב. הדברים קשים, הרעים, אז אנחנו מברכים, ברוך דיין האמת. אז קודם כל אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא, בין על הטובה ובין על הרע. אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים, פה זה ברכה ופה זה ברכה. אבל אנחנו רואים שזה לא אותה ברכה. צריך להבין, למה זה, באמת, למה זה לא אותה ברכה? והגמרא אומרת, לעתיד לבוא, באמת שתי הברכות יהיו ברכה אחת. מה תהיה הברכה לעתיד לבוא? רק הטוב והמיטיב. למעשה, זה התחלת התורה של תורה ד', רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול. רבנו הרי כותב שמתי התחיל האדם לחשוב שיש דבר לא טוב בעולם? מתי, באיזה שלב של של הנהגת העולם, של בריאת העולם זה התחיל? זה בדיוק חטא עץ הדעת טוב ורע. ברגע שאדם, ולכן גם החטא נקרא, אם נשים לב, איך נקרא החטא? חטא, אכילת עץ הדעת, טוב ורע. לפני שאדם הראשון, לפני שהם אכלו, באמת הם ראו איך שהכל לטובה. ברגע שהם אכלו מעץ הדעת, טוב ורע, נפלה הדעת של האדם למקום שהוא רואה שיש טובה ושיש רע. אז מה העבודה שלנו? הרמח"ל כותב, זה לא רק הרמח"ל, רק הוא קצת מעריך מסביר את זה בצורה מאוד ברורה ומדויקת. הוא אומר, כל העבודה שלנו בעולם, זה כל ה-6,000 שנה, זה לחזור למדרגה שהייתה לפני החטא. ובאמת, כידוע, של אדם הראשון הייתה עבודה בגן עדן. היה לו מצוות עשה, היה לו מצוות לא תעשה, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין. המצוות עשה זה היה לקדש את החודש, לאכול מפרי עץ הגן, זה היה מצוות עשה, ולתת שמות לחיות, זה השמות לחיות, זה עבודה מאוד גדולה מה שהאדם הראשון צריך לעשות. כי ויקרא לחיות בשם, זה לא שעכשיו הוא ראה אריה וככה הרגיש בלב לקרוא לו אריה. זה היה השגה מאוד מאוד גבוהה לראות את שורשי העולמות, הספירות, ואיזה צירופים כל בעל חי נקרא. והוא קרא לכל בעל חי, הוא קרא על שם הצירוף. והקריאה הזאת, זה חיבר את כל הבריאה, חיבר אותה עם מקום מאוד גבוה.
אז ומצווה אחת לא תעשה היה לו. מה המצוות לא תעשה? מעץ הדעת עוברה, לא תאכל ממנו. זה היה המצווה שלו. ברגע שהוא אכל, למעשה מה שקרה, אנחנו כולנו היינו באדם הראשון. כולנו היינו כלולים באדם הראשון בשעת החטא. כך כותב רבנו ארי בכמה מקומות בשער הגלגולים. היינו באדם הראשון. אנחנו לא מבינים מה זאת אומרת היינו כלולים בו. רק מה שאנחנו כן יודעים זה שכל עניין החטא בעצם נמצא בתוכנו. אנחנו כלולים בעצם בחטא. נפקא מינה, זאת ההלכה למעשה זה, שלמעשה עכשיו אנחנו מתקנים את החטא. ואחרי שנגמור לתקן את החטא, שזה תהיה הגאולה, אז כל העולם יחזור למדרגת אדם הראשון שלפני החטא, ואז נעשה את העבודה של אדם הראשון שהיה צריך לעשות בגן עדן. ויהיה לנו הרבה עבודה. זה ייקח זמן, רק מה, זה תנאים כבר יותר טובים. זה כבר תנאים משופרים יהיה. כבר יהיה הרבה יותר נעים, הכל יהיה כבר הרבה יותר קל. זה עולם אחר לגמרי יהיה ברגע שנגיע לשם. אבל יהיה לנו עבודה, יהיה לנו עבודה לעשות בדבר הזה. כמובן שלחטא יש השלכה לכמה וכמה רובדים בתוכנו, לכמה וכמה עניינים בתוכנו יש השלכה. אבל הכלליות, הכלליות של הפגם שעשה החטא, היום אנחנו רואים שיש דברים לא טובים. ואנחנו צריכים לתקן את הראייה הזאת. כשאנחנו רואים שיש דברים לא טובים, אנחנו צריכים לתקן אותה. זה עבודתנו בעולם הזה. אז קודם כל זה המציאות שאנחנו רואים שיש דברים לא טובים, ואנחנו צריכים להסתכל תמיד בפנימיות. פירוש הדבר, כשאנחנו רואים שיש דברים לא טובים, אנחנו רואים סרט, ולראות שגם מה שנראה בעינינו כלא טוב הוא כן טוב, זה בעצם לראות את הפנימיות של הסרט. זאת אומרת, זה חיצוניות ופנימיות. הצדיקים הגדולים, כל עבודתם זה למעשה להגיע לדעת השלמה, להגיע לדעת השלמה, כמו שרבנו אומר, כשאדם יודע שכל מראותיו הם לטובתו. הלכה למעשה, איפה העבודה שלנו בזה? איפה זה בעיקר מתגלה העבודה שלנו בנקודה הזאת? העיקר העבודה זה שבאותם מקומות שאנחנו עדיין לא רואים שזה לטובתנו וזה בעצם רחמים וחסדים של הקדוש ברוך הוא, זה גורם אצלנו בלב להתעוררות של מה שאנחנו קוראים, היום קוראים לזה, בגלל שלפני הגאולה עושים הרבה את העבודה הזאת, אז יש הרבה העבודה שפתאום הלב מוצף. מוצב בכעס, בהקפדות, בחרדות, מוצב בעצבויות ודיכאונות. כל הבחינות האלה, זה בעצם המפגש שלנו הלכה למעשה עם עץ הדעת טוב ורע. ברגע שאדם כועס, ברגע שאדם עצוב, ברגע שאדם מקנה וכן הלאה, או פחדים וחרדות, זה בעצם, פה אנחנו נפגשים עם הנקודה שבעצם בלב שלנו אנחנו לא רואים את הטובה של הקדוש ברוך הוא. ואז מה העבודה שלנו בעצם? ברוך אתה אדוני המלך העולם שהכל נהיה בדברו. כמובן שיש כמה וכמה דברים, כמה עצות, אבל הדבר הראשון זה ברגע שאדם מרגיש עכשיו התעוררות בלב של כעס ושל הקפדה או של חרדות וכן הלאה, כמה שאדם יכול זה באותו רגע להשתיק את כל המערכת הפנימית. זאת קודם כל לא להגיב החוצה, אלא שאדם ייקח את זה לעבודה פנימית, להעלות את כל המציאות הזאת שבו הוא נמצא עכשיו, לחבר אותה עם הקדוש ברוך הוא. זה בעצם העבודה. העבודה שלנו, וככל שמתקרבת הגאולה, אז כל הבירורים האלה הם נהיים יותר ויותר עוצמתיים. זה כל מה שאנחנו רואים עכשיו, כל המאורעות, צריך לדעת שכל המאורעות הם נקבעים ונפעלים לפי העבודה של הלב של האדם היהודי. כי כמו ששלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. את העולם נתן בליבם. מה הכוונה? כל מאורעות העולם הם פועל יוצא מהלב שלנו. למשל, כשאדם כועס ומקפיד, זה מעורר אומות של כעס והקפדה. כשאדם רוצה איזושהי תאווה, זה מעורר את כל השיגונות בעולם. למעשה, אנחנו אשמים בכל. וצריכים לקחת אחריות, להיות בוגרים, לקחת אחריות. כל מאורעות העולם תלויים בנו. אבל באמת, יש לנו מלחמה. המלחמה הכי קשה, אנחנו מתפללים
ברוך השם שומעים על הרבה תורויות של תשובה, של אחדות בעם ישראל, של דברים נפלאים מאוד. אבל צריך לדעת שאיפה הלוחמה, איפה הלוחמים הסיירת מתכל האמיתית של הצבא, זה מי שנלחם ממה שקורה לו בלב. זה בעצם הכל נפעל מהדבר הזה. המלחמה, מי אמר את זה למעשה? רבנו בחיי, בחובת הלבבות. אז מה אומר רבנו בחיי? שהיה מלך שהחיילים שלו חזרו מהקרב. אז מה הוא אמר להם? אמר להם, חזרתם מהמלחמה הקטנה, באתם למלחמה הגדולה. מה זאת אומרת? חזרו מהקרב עכשיו. מה זה המלחמה הגדולה? אתם הולכים הביתה? אתם הולכים למלחמה הגדולה. פה זה מלחמה הגדולה. זה שלום בית, חינוך ילדים, אדם עובד על המידות שלו. זה המלחמות הכי קשות, זה המלחמות האלה. ככה רבנו בחיי כותב בחובת הלבבות. אז הנקודה הזאת זה בעצם הזדמנויות. צריך לדעת, כל פעם שאדם מגיע למצב של הרגשות לא טובות, זאת אומרת, יש פה מקום שאדם לא השיג את טובתו של הקדוש ברוך הוא, ומשמיים מסובבים סיבות שהוא ירגיש לא טוב בדבר הזה כדי שיתקן את זה. וזה גם סיבות בשבילנו לתקן את זה. לכן, אחד הדברים הראשונים זה שתיקה. זה למעשה כלול בדברי רבנו, בתורה ו', שרבנו אמר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. וידוע שהביזיון, רבנו לא מתכוון שם רק לביזיון שבן אדם מבזה אותנו. המציאות מבזה אותנו. זה פתאום כישלונות או דברים שלא קורים לנו, אז דברים לא נעימים, לא טובים בעינינו שקורים. אז רבנו אומר, מה תעשה? איך תעבוד על הנקודה הזאת? שתיקה. מה זה השתיקה הזאת? רבנו, השתיקה הזאת זה עולם שלם. זה בעצם רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע בזנו אדום וישתוק, זה הכוונה לחבר. השתיקה נועדה שאדם יחבר את המציאות הזאת עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יבין, בורא עולם פה עכשיו שלח לי מייל, שלח פקס, יש היום הרבה דרכים איך לשלוח הודעות, זה הטכנולוגיה השתפרה, אז הקדוש ברוך הוא שלח באחד הדרכים, הוא שלח לי הודעה, וברגע שאדם שותק, ברגע שאדם, והשתיקה היא, זה לא שתיקה עכשיו שבגלל שאדם מפחד, או אדם לא נעים לו, זה שתיקה כי אדם מבין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, דרך המציאות הזאת, אז הוא מחבר את המציאות לבורא עולם. השבוע אמר, הרב צנני אמר לי איזו נקודה מאוד יפה. הוא אמר, בדור שלנו, אם אדם צריך לעשות תשובה על כל אבון ואבון, ולפי מה שכתוב בספרים הקדושים, מחשבה אחת לא טובה, זה צריך הרבה הרבה תיקון. אז מי יכול לעשות בכלל תשובה בדור שלנו? כלומר, בכל הרובדה של הדור. אולי יש כאלה, לא יודע, יש אולי כמה צדיקים שהרובדה של הדור, גם עוד 15 גלגולים זה לא יספיק כדי לעשות תשובה על מה שעכשיו יש לנו, לא מה שמתווסף בזה. איך אדם יכול לעשות תשובה? אז אמר לי את זה בשם הרב, אמר דבר נפלא, אמר, ברגע שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ככל שאדם מקבל, עובד על הנקודה הזאת, זה עבודה, עובד על ההנהגה, לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, זה השתיקה, זה המהות של השתיקה, זה ממשיך מחילת אבונות לאדם לגמרי, זה מוכל על כל האבונות שלו, זה האדם פשוט מתנקה בעבודה הזאת של השתיקה לגמרי, לא צריך עכשיו תיקונים, לא צריך איסורים, רק העבודה הזאת. אז אמרתי לו שיש ראיה מאוד חזקה מפרשת השבוע לדבר הזה, ליסוד הזה. כתוב שכשאברהם אבינו לקח את יצחק לעקדה, אז כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, בי נשבעתי נאום השם, כי כה יהיה זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים, אז אברהם אבינו ראה שיש עת רצון. הוא הבין הקדוש ברוך אמר לו, אתה מת בניסיון עצום ונורא, בניסיון העקדה, והוא ראה שזה עת רצון, אז הוא התפלל לקדוש ברוך אמר לו, השם יראה אשר יאמר היום בהר השם יראה. עכשיו, כל החז"ל, המדרש, התרגום יונתן בן עוזיאל ועוד, כולם שואלים, מה אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא? השם יראה אשר יאמר היום בהר השם יראה. מה הוא אמר לו? הפשט הוא אמר לו, השם תראה, תזכור את העקדה הזאת, וכל הדורות תמחול לעם ישראל מהמקום הזה. כי העקדה הייתה במקום המזבח, בהר הבית במקום המזבח. אז כתוב, חז"ל אומרים את זה במדרש, בזוהר, בתרגומים,
שלמעשה אברהם אבינו בזמן העקדה הוא גילה את סוד השראת השכינה בהר הבית, וכל העבודה של בית המקדש, כל הדורות, שזה מחילת העוונות של עם ישראל, הכל נמשך מהעקדה. וזה מה שאברהם אבינו אמר, שתראה, תזכור מה שהיה היום בעקדה, ותמחול לעם ישראל לכל הדורות. והקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלו. מה היה ניסיון העקדה? מה היה בעצם עומק ניסיון העקדה, הפנימיות של ניסיון העקדה, מה זה בעצם היה? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תעשה פעולה, שתהיה פעולה הכי קשה בעולם. זה לא ניסיון אצל אברהם אבינו. זה כתוב בכל הספרים הקדושים. לעשות מה שהשם רוצה, בפרט שהשם מצווה על אברהם אבינו, קח את בנך את יחידך, עצם הלקיחה של יצחק ולעלות אותו לעולה, זה לא בגדר של ניסיון בכלל אצל אברהם אבינו. מדוע? כי הנשמה של אברהם אבינו כבר העירה כל כך בגוף שלו, שהגוף שלו היה עושה לבד את רצון השם. ברגע שהוא היה יודע, הוא כבר רץ לעשות רצון השם. זה לא פה הניסיון היה. כתוב בספרים הקדושים שהניסיון של אברהם אבינו היה הקושייה שהיה לו על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ביצחק יקרא לך זרע. צריך לדעת שהאבות הם היו נביאים, האבות הקדושים, הם ידעו הרבה בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, והם ידעו שתפקידם ותיקונם בעולם זה ההולדה. זאת אומרת, זה לא, יש עבודה אצל, כגון אצל משה רבנו, תפקיד של משה רבנו זה ללמד את עם ישראל תורה. הוא הנחיל לנו את התורה, הוא מאיר בנו את התורה. אבל זה לא העבודה של האבות. העבודה של האבות זה עבודה אחרת. זה עבודה להוליד את עם ישראל. יש בזה סודות מאוד גדולים מה העניין ההולדה. כי בחטא אדם הראשון התערבבו כל הנשמות, לא היה נשמה יהודית בעולם. לכן אנחנו רואים שגם אין את עם ישראל בעולם. היה צריך להוליד את עם ישראל, פירוש הדבר לברר בשורשי הנשמות את הנשמות שהיו מורבבות, גוי עם יהודי ביחד, כי כל הדורות עד אברהם אבינו היה יהודי וגוי מורבבים ביחד. לכן היו כאלה חטאים, דור המבואות, דור הפלגה. אם נחשוב, יצרה של גוי, מוח של יהודי ביחד, זה הרכבה שלמה, זה חורבה לעולם, בגלל זה היה מבול. זה הסיבה שהיה מבול. אי אפשר לסבול את העולם בצורה כזאת. יצרה של גוי, מוח של יהודי, זה הדבר הכי הרסני שיכול להיות בעולם. העבודה של האבות זה היה בירור בדרך ההולדה. והיו צריך לברר את העולם בדרך ההולדה. לכן אפשר לראות את הדבר, אברהם, רואים שהיה לו מלבד בני הפילגשים בסוף הפרשה. אבל לפני זה אנחנו רואים שעיקר ההולדה של אברהם אבינו זה אגר, דרך אגר את ישמעאל. 13-14 שנה אחרי זה הוליד את יצחק עם שרה. זה שתי נשים, שתי הולדות עם הפרש של שנים. מדוע? כי למעשה בישמעאל עבר כל החלק הרע שהיה באברהם אבינו מצד, ממתי? מחטא אדם הראשון. לא מאבונותיו חס ושלום, לא היה לו שום אבון. למצד, החטא אדם הראשון היה כלול בו רע מצד ערבוב הנשמות. בישמעאל הוא העביר את כל הרע. לכן אנחנו סובלים את הרע הזה. זה כתוב, זה שמעתי ידיד טוב שלי, תלמיד חכם עצום בירושלים, אז הוא אמר שבתחילת פרשת וירא כתוב שהמלאכים אמרו לאברהם אבינו, הבטיחו לו על ההולדה, הם אמרו לו כעת חיה ולשרה בן. הפשט זה עוד שנה, בזמן הזה, בעוד שנה יוולד יצחק. אז הוא אמר לי שיש דורשים את זה כך, כעת מה יש לך? חיה ולשרה בן עוד שנה. אז אמרתי לו, אם מותר לנו להגיד את זה, אמר לי למה לא? אמרתי לו, מצד כבוד בעלי החיים, אם אפשר להשוות אותם לבעלי חיים. זו שאלה, זה לא... הרב אמר שאסור להגיד שהם חיות. אמר, יתבעו אותנו על כבוד החיות. בזה. אז על כל פנים, אברהם ידע, לכן הוא הוליד בהולדה אחרת את יצחק. רבנו ארי כותב שאי אפשר בפעם אחת לעשות את כל הבירור, לכן, אף על פי שיצחק כבר, בכוח אברהם, כבר היה הרבה יותר מזוכח, עם כל זה, היה חייב להיות עוד הולדה של בירור. ונשים לב להבדל. בהולדה שיצחק הוליד, זה הולדה אחת, אישה אחת, ושמה שתי גויים, שני לאומים ממאיך ייפרדו. זה עשיו ויעקב. יעקב כבר זה מיטתו שלמה. מה הכוונה מיטתו שלמה? שכל ההולדה מיעקב זה כבר בקדושה. זה... ולכן
לכן אחרי יעקב כבר אין אבות. הגמרא אומרת, אין קוראים אבות אלא לשלושה. למה לאברהם, יצחק ויעקב קוראים אבות? מכיוון שאב, המושג אבא, על שם מה נאמר? על שם ההולדה. עד שאדם לא מוליד, הוא לא נקרא אבא. על שם ההולדה, אדם נקרא אבא. זה, לכן האבות נקראים אבות, כי זה הייתה עבודתם, הולדה. ואילו משה, כבר לא נקרא משה אבינו, אלא הוא רבנו. מה זה רבנו? משה רבנו, מה הכוונה רבנו? מלמד את עם ישראל תורה. אז אברהם אבינו ידע שזה העבודה שלו, והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אמר לאברהם אבינו, ביצחק יקרא לך זרע. זאת אומרת, כל העבודה שלך, כל ימי חייך, ביצחק, זה העבודה שלך ביצחק. והרמב"ן כותב, בפרשה הוא כותב את זה, וידוע שדיבור טוב של הקדוש ברוך הוא לא חוזר, לא מתבטל. גזרה על הרע יכולה להתבטל. גזרה לטובה לא מתבטלת גזרה לטובה. אז אברהם אבינו הבין שכל בעצם מהות העבודה זה ביצחק. לאחר מכן, הקדוש ברוך הוא אומר, קח את בנך, את יחידך, את יצחק, ועלה לעולה לך עד הערים. אברהם אבינו לא הבין מה היה הקושייה העצומה. הקושייה העצומה הייתה, איך יכול להיות שינוי ברצון? אז הכוונה הזה, לפי איך שאברהם אבינו, מהמקום שבו הוא רואה, הוא למד את זה 137 שנה, את כל היסודות של ההנהגה, של האמונה, איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג, אין דיבור טוב חוזר. לא מבטלים דיבור טוב. זה יסודות ההנהגה. איך עכשיו הדיבור הזה, ביצחק יקרא לך זרע, הולך להתבטל כל ההבטחה הזאת, שזה כל העבודה של כל ימי חיי? זה, אברהם אבינו, אין לו תשובה לדבר הזה. זה כתוב, כל הספרים הקדושים אומרים. זה היה יסוד היסוד של הניסיון של אברהם אבינו. מה הניסיון? שלושה ימים, יש אומרים שהוא יצא מבאר שבע, יש אומרים שהוא יצא מחברון ללכת לעקדה, זה ספק במפרשים. שלושה ימים שהוא הולך, זה 72 שעות, לא היה לו אחד חלקי מיליארד הרהור למה הקדוש ברוך הוא עושה כזה דבר. למה? מה? הרי זה סתירה להנהגה שלך, לכללים שלך, לחוקים שלך, לאמונה בך. זה סתירה. מה שאתה אומר לי, תעלה את יצחק לעולה. זה סתירה כנגד הכל, כנגד כל ההנהגה. מה שאנחנו אומרים, שלמות העמידה של אברהם אבינו בניסיון, זה שלא היה הרהור, הקפדה, טענה, אבל כשאנחנו אומרים שלא היה הרהור, זה לא שהיה קצת ו... אבל לא, זה לא בא לידי ביטוי. הכוונה שליבו היה שלם, שלושה ימים, ליבו היה שלם בהליכה הזאת, אפילו חלקיק של שנייה, לא היה לו איזושהי טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. איך אתה סותר את עצמך? איך כל זה קורה? בתרגום מנתן בן עוזיאל כתוב על הפסוק, השם יראה, אשר יאמר היום בהר, השם יראה. אז כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, תראה שהייתי שמח כל השלושה ימים האלה, הייתי שמח לגמרי, תמחו לו עוונות על עם ישראל. סליחה, הדיוק, כתוב בתרגום כך, לא היה לי עקמומיות בלב לעשות רצונך, אלא עשיתי זה בשמחה שלמה. עכשיו תמחו לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא קיבל, אמר, עכשיו אני מוחל לעם ישראל לכל הדורות. בתרגום הירושלמי כתוב, אותו יסוד, רק בלשון אחרת, לא הווה פלגות בליבי. אברהם אבינו אמר, ליבי לא נחלק לאיזושהי התמרמרות, איזושהי טענה, אפילו לא כחוט השערה. זאת אומרת, כל המחילת אבונות שנמשך מהעקדה, זה בזכות מצוות העקדה, הניסיון של העקדה. אבל מה היה הניסיון? שלא יש שום טענה בלב. מכאן, המפרשים מדייקים מכאן, שמכאן שרואים, כשאדם מקבל את גזרותיו של הקדוש ברוך הוא באהבה, זה המחילת אבונות, זה השורש של כל המחילת אבונות, הנקודה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר, למעשה שהעבודה שלנו זה שלהגיע כל פעם להתחבר, שכל מורותיו של האדם הם לטובתו. עכשיו, באמת, לא בכוח האדם ולא ביכולת האדם להגיע לזה. זה לא אנושי. ומה הכוונה שזה לא אנושי? הכוונה, הדעת הזאת היא מעל הקומה שלנו, היא מעל השכל שלנו, מעל היכולות שלנו להגיע. לכן, ברגע שאנחנו עומדים בניסיון ומתעוררים הקושיות והטענות וההקפדות, ושם אנחנו נלחמים להשתיק את הלב, זה ממשיך השפעה מלמעלה לאדם עצמו, שיראה איך שזה הכל לטובה. זאת אומרת, כדי לראות שהכל לטובה, הקדוש ברוך הוא צריך לתת לנו
את, הוא צריך להאיר לנו את האור שאנחנו נוכל לראות שזה הכל לטובה. רק מה אנחנו נעשה כדי שהוא ישפיע לנו את האור הזה? נלחם על הנקודה שנקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. השתיקה שלנו היא פועלת פעולה ממשיכה אור עליון, אור אלינו, והאור הזה מתקבל אצלנו, פתאום, אדם פתאום מרגיש. זאת אומרת, הוא מבין, והעיקר זה, עיקר ההבנה זה שאדם מרגיש בלב, השם, הכל בסדר, הכל לטובה, אין פה שום, זה, אין פה שום קלקול. זה למעשה שלמות העבודה שלנו. זה כתוב של לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, יתבטלו כל הקורבנות, יישאר רק קורבן תודה. מצד שני, כתוב שיבנה בית המקדש, אדם ירשום. אם הוא חייב קורבן חטאת, אשם, משהו חייב, שירשום, יבנה בית המקדש, נקריב חטאות, נקריב את כל הקורבנות שאנחנו צריכים להקריב. אז לכאורה זה, לכאורה זה לא מובן. מצד אחד כתוב, יתבטלו כל הקורבנות, יישאר רק קורבן תודה. מצד שני כתוב, אנחנו צריכים להביא חטאות, אשמות ואת כל החיובים שלנו. איך זה מסתדר ביחד? הלשם בספר הדעה הוא מסביר, ב-40 שנה הראשונות שיבוא משיח צדקנו, יתבטלו הגלויות, יתבטל העולם, לא יהיה בעיות של פרנסה, לכל אחד יהיה הרבה משרתים. הכבוד הכי גדול של גוי יהיה לזכות לשרת יהודי. וזה יהיה הכבוד הכי גדול בעולם בשביל גוי. ואז יהיה בית מקדש, יהיה מלכות של מלך המשיח, ואז אנחנו מקריבים קורבנות תמידים כסדרם, חטאות, אשמות וכן הלאה. אחרי 40 שנה מתחילה הנהגה חדשה, זה נקרא תקופת תחיית המתים, זה עולם שלם בפני עצמו הזמן הזה, ואז כבר אין קורבן, אין את כל הקורבנות, אז יישאר רק קורבן תודה. הקורבן תודה שישאר לעתיד לבוא, גם הקורבן תודה הוא תיקון, הוא עבודה ותיקון. נכון, אז זה עבודה שאנחנו אומרים תודה, אבל יש בזה, אז יש בזה בעצם עבודה. כשאנחנו מביאים קורבן חטאת, זאת אומרת שאדם צריך לעשות תשובה, שאדם מביא אשם גם, אדם מביא עולה גם, זה, העולה זה על עירורים, החטאת זה על חטא במעשה, אשם זה לפי הסדר שכתוב בתורה. וכל קורבן בעצם מתקן משהו, בא לתקן, וזה לכן גם אנחנו צריכים לעשות עבודה כנגד הקורבן. כשהיו באים לבית המקדש מביאים חטאת, זה לא בחטאת מתכפר, זה בתשובה, אם החטאת היה מתכפר לאדם לגמרי וכן הלאה. כשנביא קורבן תודה נצטרך לעשות תשובה, אז יש תיקון לקורבן הזה. אז מה אומרים תודה לשם, על מה צריכים לעשות תשובה? כשיעבור השנים הראשונות של המשיח, יישאר לנו לעשות תשובה רק על דבר אחד, רק על קורבן תודה. מה הכוונה? אז האדם יראה, יזכה לראות, בפרט מי שיהיה ברסלבר וילך לשעה התבודדות, ומה שאוכלים עכשיו שעה התבודדות זה בעצם רק הכנה לשעה התבודדות שיהיה אז. עכשיו אנחנו עוד לא כל כך מתבודדים טוב, אבל מי שהולך עכשיו אז הוא מכין את עצמו, מתרגל את ההתבודדות שתהיה. ואז נלך לשדה וכל אחד יראה את כל הרגעים שעברו עליו מאז שהוא נברא, והוא יראה איפה הוא היה עצוב או הרגיש שמשהו פה לא טוב, ועכשיו עושים תשובה על זה, עושים תשובה על מה שחשבנו שמשהו לא טוב. זה הקורבן תודה. קורבן תודה שיהיה לעתיד לבוא זה יראו לאדם את כל רגעי חייו. הוא אומר פה, פתאום הוא יראה אחד הגלגולים, איזשהו זמן הייתי עצוב, חשבתי שהכל לא בסדר, שהכל לא מסתדר, ולמה זה קורה לי ככה. ואז הוא יראה את כל הטובות שצמחו מזה. הוא יושב בשדה, מצד אחד הוא שמח שהוא יראה את כל הטובות, מצד שני הוא יתבייש, הוא יגיד איך יכול להיות שבאתי בטענות? איך הייתי עצוב בזמן הזה? ואז הוא יעשה תשובה ויביא קורבן תודה. לכן זה מה שישאר רק לעשות, קורבן תודה. אמרתי, אני אומר את זה בחצי חיוך, בחצי בדיחותה, לפני כמה חודשים ראיתי שעכשיו במדע המציאו שעון חדש. מה זה המציאו? גילו שעון חדש. זה לצורך המדע, אנחנו לא צריכים את השעונים האלה. מה זה המדע? הפעימה של השעונים שלנו זה כל שנייה. הפעימה של השעון המדעי שיש עכשיו בידי המדע זה 1/1,000,000,000 השנייה. יש לו פעימות, זה כמה, זה שעון גרעיני, שעובד על עקרונות גרעינים. אבל הפעימה שלו זה 1/1,000,000,000 השעה. לצורך המדע, צריכים את זה. אבל חשבתי, בשמע הקדוש ברוך הוא גילה כזה דבר. יותר מזה, היה לי קשה, בשמע הקדוש ברוך הוא הראה לי שיש כזה דבר. מה זה משנה לי אם יש כזה דבר? אני לא כל כך מדויק. אני לא צריך 1/1,000,000,000 השעה.
אבל אמרתי, יכול להיות שיראו לי את זה משמיים, שאני ידע שיבוא משיח ונעשה התבודדות, אז על כל אחד חלקי מיליארד השנייה שהיינו עצובים נעשה תשובה. למה? כי נראה כמה טוב הקדוש ברוך היה איתנו באותו אחד חלקי מיליארד השנייה, וכמה אנחנו כנגד זה התמרמרנו, כעסנו, היינו עצובים, פחדנו, פתאום אנחנו נראה את כל הטובות, כמה טובות גנוזות היו בתור הדבר הזה. אז נעשה תשובה בשדה, מיד נלך לבית המקדש, נביא כבש, קורבן תודה, 10 לחמים ו 40 לחמים, ונאכל הרבה לחם, אז יצטרכו לאכול הרבה לחם, הרבה הקורבנות תודה עם הרבה לחמים יהיו בזמן הזה. אז רבנו, זה למעשה רבנו אומר, באמת, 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 באמת למיטה זה העבודה הכי קשה. זה העבודה הכי קשה. אבל עד שאדם לא נכנס בתוך העבודה הזאת, הוא תמיד יצטרך לסבול מרירות. מה המקור שלנו להגיד כזה דבר? איפה המקור שלנו? למעשה, אם אנחנו נשים לב, זה התחלת הסיפור מעשה משיבת הקפצנים. בתחילת בתחילת הסיפור ממעשה משיבת הקפצנים, אז הבן אומר, המלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו, הוא אמר לו, אני חוזה בכוכבים ואני רואה שאתה תרד מן המלוכה. ולמה אתה יורד מן המלוכה? כי אינך יכול להיות שמח שאתה יורד מן המלוכה. אז למה אתה יורד מן המלוכה? כי אתה לא יכול להיות בשמחה בזמן הירידה, אז לכן אתה יורד. אבל אם אתה תהיה תמיד בשמחה, אם אתה היית יכול להיות בזמן הירידה בשמחה, אז הבן אומר שמה, אז אתה לא יורד. כי כל מה שאתה יורד זה רק לברר את השמחה בשעת הירידה. רבן אומר את זה במפורש שם. אז המדויק בדבריו. זאת אומרת שכל התלאות שעוברות עלינו, ועוברים, ברור השם, כל אחד עובר הרבה הרבה תלאות וטלטולים, זה רק ללמוד איך להיות שמח גם עם כל הטלטולים האלה. ברגע שאדם קונה את הנקודה הזאת, ואפשר לקנות את הנקודה הזאת, ברגע שאדם קונה את הנקודה הזאת, אין צורך שיהיו תלאות. כי למה יש טלטולים וביזיונות וצמצומים לאדם? שתלמד להיות בשמחה בכל צמצום. ברגע שאדם כבר למד להיות בכל צמצום בשמחה, למעשה זה מבטל את הצמצום. כי אין צורך שיהיה צמצום. זה למעשה, רבנו בדרכו הקדושה, בכמה משפטים, לימד את כל יסוד העבודה שלנו בעולם הזה. למעשה, הלכה למעשה, מה אנחנו יכולים לעשות בנקודה הזאת? הלכה למעשה, זה דבר אחד, זה כמו שאמרנו, זה השתיקה. הדבר השני, זה העבודה של התפילה וההתבוננות בדבר הזה. צריך פה באמת הרבה עבודה של תפילה והתבוננות, והרבה פעמים, תוך כדי זה, זה טוב שעושים שיחות חברים, מחזקים אחד את השני בנקודה הזאת. כי ביום ראשון, רובן בצמצום, שמעון בגדלות המוחין, אז שמעון יכול להעיר לו. יום שני זה מתחלף. לכן אין על מי להתגאות. עכשיו שאתה בגדלות מוחין, זה עניין זמני. עוד מעט החבר שלך יהיה בגדלות ואתה תהיה בצמצום. לכן הרבן אמר, צריך שיחות חברים. להעיר, לקבל דין מן דין. והרבה הרבה התחזקות יש בנקודה הזאת. והיסוד של הכל, זה ההתקשרות עם הצדיק. למה? כי ההתקשרות עם הצדיק מאוד מאוד מאירה באדם את הנקודה הזאת. זה הצדיק, או למעשה מכיוון שזה כל עבודת חייו, כמו שאנחנו ראינו אצל אברהם אבינו, ויש הרבה הרבה ראיות לזה, שכל עבודת החיים שלהם זה להגיע לשלמות הדעת הזאת, שכל מאורתנו למטובתנו, וההתקשרות איתו היא מאירה בתוכנו את הדבר הזה. קצת טיפה נרחיב את הנקודה הזאת, שרבנו אומר בתורה קכ"ט, שהאדם מתהפך להיות למהות הצדיק. על ידי האהבה וההתקשרות, האדם הופך להיות למהות הצדיק. למעשה, בשאר הגלגולים, רבנו קצת יותר מרחיב את מה שרבנו סתם בתורה קכ"ט, רבנו הרי קצת מרחיב בזה. התקשרות עם הצדיק, זה יכול להיות בכל מיני רובדים. יש דברים, יש מצבים זמנים, זה הלכה למעשה. לומדים ממנו תורה, מתפללים איתו, נותנים לו צדקה וכן הלאה. או עוזרים לו במשהו שהוא צריך עזרה. אבל צריך לדעת
שיש גם רובדים יותר רוחניים ונפשיים, זה מאוד מאוד משמעותי הדבר הזה. זה מאוד משמעותי החלק הזה, כי ברגע שאדם אומר בפשטות, הרי אני מקשר, מרגיש אהבה לצדיק, אז הנשמה של הצדיק באותו זמן, ממש באותו רגע, היא באה ומאירה בו ומתעברת בו ומסייעת לו. והנקודה הזאת, זה קשור קצת למה שרבנו אומר בהמשך, למעשה כל אדם מתקשר עם נשמות. כל אדם, כל אדם, החילוני הכי גר, הכי, באמת אין כזה מושג של חילוני באמת בעם ישראל, אבל מי ש... ככה בהגדרה החיצונית, כל מיני זה חילוני, אתה חושב שהוא לא מתקשר? הוא גם מתקשר. השאלה היא מי הוא מתקשר. כל השאלה זה עם מי מתקשרים. לפני כמה שנים הלכתי לבקר איזה ידיד שלי, אז הבן שלו, בחור, אז הוא היה בחור בן 16, קצת ירד מן הדרך, אהב כדורסל. אז הייתי אצלו בבית, אז תוך כזה עברתי ליד החדר של הבן שלו, ראיתי תמונה מהתקרה עד לזה, שאלתי את הידיד שלי, מה זה? הוא אומר לי, זה כדורסלן, זה, מארצות הברית, הוא הכדורסלן הכי טוב בעולם, הבן שלי מעריץ אותו. זה, אמרתי, באותו רגע, יהיה רצון שנזכה להתקשר עם רבנו כמו שהוא התקשר עם הכדורסלן. הוא שם תמונה על כל הקיר, מהתקרה עד הזה. הוא כל רגע רואה אותו, זה התקשרות נפשית. איזה דבר זה? אתה צריך לדעת, זה כפשוטו ממש קורה ככה. מה? כן, לא יודע. היה לפני 10 שנים? כן. מה? אז למעשה ההתקשרות היא פועלת המון בדבר הזה. לכן רבנו אמר, כל העניין של הרי אני מקשר, זה אפילו שאנחנו עוד לא מרגישים להגיד את זה, את העניין של ההתקשרות. למה? כי האדם מתחיל כבר לפעול וללכת בדרך הזאת. אהבה לצדיקים, התקשרות עם הצדיקים, מיד פועלת בתוך הנשמה של האדם. יש תשובה של הרדב"ז, הרדב"ז כותב, שהוא שאל אותו שם מעלת התפילה עם הצדיק. אז הוא אמר שהנשמה של הצדיק, אם צדיק חי, ככה כתב הרדב"ז, פשוט הרדב"ז, הצדיק החי מתעבר באדם, במי שהוא מתפלל איתו ביחד. יש בזה הרבה מאוד רובדים ועומק רוחני בדבר הזה. עכשיו, למה אנחנו אומרים את זה? כי היום, ברוך השם שהדור שלנו זכה וזוכה לכל הדעת הזאת, כי באמת רואים שזה דעת עצומה ונפלאה מאוד שיורדת לעולם, ההתקשרות עם הצדיקים. זה לא היה, זה בעבר לא היה. אנחנו נמצאים בתוך תהליך, אז אנחנו לא יודעים את זה. אבל הרבה פעמים הזכרתי את זה. כשהתקרבתי לפני 40 שנה לרבנו, היה במדינת ישראל, היה 4 בתי כנסת של ברסלב. אבל באמת הכי טוב זה היה אז להתקרב לברסלב. מצד הפרנסה זה היה הכי טוב. היית מגיע לביטוח לאומי, מביא אישור ששלוש פעמים התפללת בבית כנסת של ברסלב, אתה מקבל קצבה לכל החיים בלי ועדה. לא צריך ועדה. אם הגעת 3 פעמים לבית כנסת של ברסלב, ברור שיש לך בעיה נפשית קשה מאוד, אז אתה לא צריך ועדה. כי אחרת... אדם בריא לא היה מתקרב לבית כנסת של ברסלב. למעשה, בשנים האלה, זה מהפכה עצומה שעם ישראל מקבל את זה. רואים, הנשמות, ברוך השם, הנשמות מקבלות את הנקודה הזאת, וזה מאיר בנו את כל האור והעבודה של הצדיק. לכל אחד, לפי בחינתו, מקבל סיוע מהנשמה של הצדיק על הנקודה הזאת. ואחד הדברים השורשיים ביותר והעמוקים ביותר זה שיודע אדם שכל מאורעותיו אל מטובתו. זאת הבחינה, אם אינו למה. כי אנחנו מטבענו, אין סיכוי שהיינו מתחילים את העבודה הזאת. אנחנו אנשים הכי ממורמרים, הכי עצובים, הכי מדוכאים, הכי רגשיים בעולם, הדור שלנו. ואנחנו אנשים הכי, אנחנו כולנו באינסוף רגישויות. מה שאנחנו זוכים לעשות עבודה ולברר את זה, זה בזכות הצדיקים, רבנו והרב, שפשוט מאירים בנו ומתעברים בנו. נותנים לנו את הכוח, את הנקודה הזאת. יכול להגיד, אצל הרב, אני ראיתי את זה כל מיני מצבים. זה האכזבה הכי קשה, המפח נפש הכי גדול, אי אפשר לראות על הרב את הנקודה הזאת, כשהוא במפח נפש, אי אפשר לראות את זה. חיפשתי, לא הצלחתי למצוא. חיפשתי בנרות, אולי הרב, אולי קצת אתה בצער? לא מצאתי את זה. זה הרב.
לפעמים יש אצלו איזושהי בחינה של דין, אבל כמה פעמים הרב אמר לי את זה, אז זה ברור שהוא נלחם, הוא במלחמה, הוא יורה על מישהו, הוא מבטל איזה, מוריד איזה קליפה מן העולם, אז הוא בתוך מלחמה איתו. אבל רואים שמההוראות האישיים שלו, מעולם לא ראיתי אותו מתפעל, עצוב, במשהו אפילו לא, משהו אפילו לא כחוט השערה. סיפרנו את זה, השבוע פשוט נזכרתי בזה, שהרב אמר לרב שלום ארוש על החשיבות הגדולה שהוא הגיע לראש השנה לאומן. הוא ממש אמר שזה לא פשוט היה, שאם הוא לא יגיע. לפני ראש, באלול הוא אמר לו את זה, שזה לא פשוט אם הוא לא יגיע. הרב אמר לרב ארוש, לרב שלום ארוש, הרב ברלנד, אמר, זה לא פשוט. אז באמת עשינו הרבה השתדלות, וכשהגענו לגבול, עצרו שם את הרב, לקחו אותו לחקירה, אני הייתי בחוץ, זה היה עוגמת נפש עצומה. זה לא רק הנקודה האישית, הרגשנו שזה כלל ישראל תלוי בזה. כשהרב יצא מהחקירה, שחקרו אותו, היה חצי שעה, 40 דקות חקרו אותו, כשהוא יצא, אז הרב אמר ככה, הוא אמר, אני לא מצטער על שום פסיעה שעשינו, שום השתדלות שעשינו, הכל פעל בשביל הגאולה. זה הדיבור הראשון שהרב אמר, אבל יותר מזה, מה שאני הרגשתי, הרב קיבל את זה בשלמות כזאת, שזה הייתה המתקה של השנה. השלמות הזאת שהוא קיבל, זה הייתה המתקה. באמת, אחר כך הוא דיבר, היה ממש באור גדול מאוד, כמה שעות אחרי זה. הקבלה של ההנהגה, באהבה ובשמחה, זה ממתיק את הדינים על כל עם ישראל, הנקודה הזאת. הרבה הרבה ראיות יש לדבר הזה. אחד הדברים שקשים לנו לאדם, וקשים לנו בצדק לברר אותם, זה כשאדם עובר ירידה רוחנית גדולה. כשאדם עובר ירידה רוחנית, שם קשה לראות את הטוב. זאת אומרת, כשחס ושלום יש צער וביזיונות או איסורים, לא קל לקבל את זה, אבל זה מובן, יותר מובן לנו שאנחנו הכל לטובה ואנחנו רק צריכים לעבוד על זה. אבל איפה קשה לנו לקבל את זה? איפה הקושי הכי גדול לקבל את זה? כשיש ירידות רוחניות גדולות. מה זאת אומרת? זה, בפרט אם אדם עובר על עצמו, ירידה רוחנית גדולה ויש לו יראת שמיים, זה עוגמת נפש עצומה, הדבר הזה. כי הוא מרגיש שמרחיקים אותו מהקדוש ברוך הוא. כשמסתכלים גם הלאה, בנקודה של התאוות, של העבירות, של הפגמים, שם הכי קשה לראות את טובתו של הקדוש ברוך הוא. את שלמות טובתו של הקדוש ברוך הוא שם הכי קשה לראות. ראיתי איזה חידוש מעניין על הנקודה הזאת, ושואלים שאלה, מכמה צדדים שואלים אותה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו בעקדה, בי נשבעתי נאום השם, כה יהיה זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. הכלי יקר, אז זו שאלה ששואלים בכמה כיוונים, אבל הכלי יקר שואל שמה, זה באופן כזה, הוא אומר, בברית בין הפטרים, הקדוש ברוך הוא כבר הבטיח לאברהם אבינו, כה יהיה זרעך ככוכבי השמיים. מה הוא הוסיף בעקדה? ככל אשר על שפת הים. ואילו אצל יעקב אבינו, בהבטחה, הוא אמר, בזמן החלום, סולם יעקב, שהוא ראה את המלאכים עולים ויורדים, שיצא להם מארץ ישראל. אז כתוב, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרץ הים וקדמה צפון ונגבה, ונברחו בך משפחות האדמה ובזרעך. אז הכלי יקר אומר, שמדוע הקדוש ברוך הוא שינה את לשונות ההבטחה, ככוכבי השמיים, ככל אשר על שפת הים, ואצל יעקב זה כבר כעפר הארץ. למה הוא אמר את השלוש לשונות האלה? אז אומר הכלי יקר שם, חידוש נפלא מאוד, הוא אומר שלושה מצבים שהעם ישראל נמצאים בהם. מצב ככוכבי השמיים, זמני הגדלות, זמני בית המקדש, גאולה, זה אז עם ישראל, בזמן העלייה וההצלחה, אז עם ישראל נקראים ככוכבי השמיים. יש ירידות, ואז יש כנגדנו אויבים, ורוצים להשמיד אותנו, ואז הקדוש ברוך הוא הבטיח, והייתם ככל אשר על שפת הים. למה דווקא ככל אשר על שפת הים? אז הכלי יקר מביא את דברי חז"ל, שהקדוש ברוך הוא גזר על הגלים לא לשטוף את החול. הם רוצים, הם באים במרוצה, הם רוצים לשטוף את החול, הם לא יכולים.
גבול, יש להם גבול, לים יש גבול, הם לא יכולים לשטוף את החול. הוא אומר, זה הבטחה שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, לאברהם אבינו אז, ככל אשר על שפת הים זה בעקדה. אז הוא הבטיח לאברהם אבינו, כמה שירצו להשמיד אתכם, להרוג אתכם, לאבד אתכם, לעולם לא יוכלו. כמו שהים לא יכול לשטוף את החול, ככה לא יוכלו לשטוף אתכם. הכלי יקר אומר, זה הבטחה. מה זה כאפר הארץ? זה אומר, הכלי יקר, אפר הארץ שעם ישראל יורד לתכלית השפלות. לתכלית השפלות זה נקרא אפר הארץ. הוא אומר, אז מה קשה על זה? הוא אומר, והיה זרעך כאפר הארץ ופרצת. הוא אומר, כל הפריצה, כל הגאולה, פרצת זה לשון של מלך המשיח. מה פרצת עליך פרץ? זה מתחיל מפרץ, מלך פורץ גדר, ופרצת? אז הוא אומר, ופרצת ים ונגמה, זה כבר הגאולה השלמה. אומר הכלי יקר, חייב להיות אפר הארץ לפני ופרצת. לפני הגאולה חייב להיות אפר הארץ. שירדו לתכלית השפלות, משם יעלו לתכלית השלמות. מתכלית השפלות. וזו שאלה גדולה, זו שאלה גדולה, למה? למה צריך לרדת לתכלית השפלות כדי לעלות לתכלית השלמות? אז אומר שם הכלי יקר, דבר נפלא מאוד, הוא אומר, וידעת שישראל בזמן השפלות מתגבר בהם הכיסופים והרצונות לקדוש ברוך הוא יותר מכל מצב אחר. אז אין מצב שיהודי, עם ישראל, רוצים להידבק בקדוש ברוך הוא, אלא מתכלית השפלות. היום, ממש רואים את זה היום, ברור השם, אנחנו רואים את זה. זאת אומרת, בעצם מה שנמצא בתוך הדברים של הכלי יקר, שכל תכלית, מה שקרה לדור שלנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לדור הזה לרדת ולרדת ולרדת, כל הירידות, בשביל מה זה? מה הסיבה והתכלית של כל הירידות? סיבה אחת, שהתגלו כיסופים ורצונות חדשים בנשמות ישראל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בלי הירידה העצומה הזאת לא היה יכול להיות, זה לא היה מתגלה, זה לא דצה. זאת אומרת, גם אם היינו התלמידי חכמים הכי גדולים בעולם, גם אם היינו עובדי השם הכי גדולים בעולם, צדיקים הכי גדולים, היינו עובדי השם, היינו תלמידי חכמים, היינו צדיקים, כיסופים כאלה אי אפשר להשיג רק באפר הארץ. ולמה אמרנו את זה? שמפה רואים שגם הריחוק הכי גדול הוא בעצם תומן בחובו את הטובה הכי גדולה. כמובן שכמעט מיותר להגיד את זה, אבל בכל זה נדר. כמובן שלא אומרים לאף אחד, לך תרד כדי לחשוף יותר. ודאי שזה לא הכוונה. אחרי שקורה כבר כל מה שקורה ועובר ולהבין את כל המהלך, כל הירידה שלנו עכשיו זה רק לתכלית הזאת, רק להגיע לנקודה הזאת, לגלות כיסופים חדשים לקדוש ברוך הוא שלא היו מתגלים אם לא כל הירידות האלה. לולא כל הירידות האלה לא היו מתגלים. והכלי יקר אומר, דבר נפלא, כל הפריצה של עם ישראל זה בזכות הירידה הזאת. בדבר נוסף זה עוד דבר שנמצא בפסוק של אצל יעקב אבינו, ונברכו בך כל משפחות האדמה, ופרצת ונברכו בך כל משפחות האדמה. באמת יש בזה דבר גדול מאוד מה שכתוב פה, כי עוד צעד למה יש ירידה רוחנית מאוד גדולה, כי יש בתוך הנשמות, זה השורש והמקור מההתחלה, זה מחטא אדם הראשון. הנשמות קיבלו בחטא אדם הראשון, נכנסו בתוך הנשמות זרעים של כוח המדמה. מה הכוונה? מה זה שאומרים זרעים של כוח המדמה? מה הכוונה? זה הכוח המדמה הזה נדמה שיש פה משהו אמיתי, טוב, גדול, חווייתי, גן עדן פה בעולם הזה. לא, בלי שום קשר לקדוש ברוך הוא. לא, הפוך, בפירוד מהקדוש ברוך הוא. זה בעצם, זה מה שנקרא משחד החוויה. מה שנמשך לנשמות מחטא אדם הראשון זה ניצוצות של אמונה שיש משהו מאוד אמיתי בעולם הזה, ומצד הניצוצות האלה שיש בתוך הנשמה, מצד זה אנחנו בעצם משועבדים לעולם הזה. זאת אומרת, אדם משתעבד לעולם הזה, כי הוא מאמין שיש פה משהו, באמת יש פה משהו גדול בעולם הזה. אנחנו באים לעולם לברר שזה שקר. זה תיקון החטא בשורש מאוד מאוד עמוק, הדבר הזה. אם אדם מאמין שיש מדינה מסוימת בעולם ויש שם איזה תרבות מסוימת, התרבות הזאת והמדינה הזאת קשורה לניצוצות של אמונה שיש לו מחטא אדם הראשון שיש שם האמת, משמיים יסובבו סיבות שהוא יגיע למקום הזה. איך הוא יגיע למקום הזה? יכול להיות
כפשוטו בגשמיות, פיזי, יגיע לשם, יכול להיות שהוא גם ישמע איזה סיפורים, יראה איזה סרטים, יתחבר עם המקום הזה כדי לגלות את, את השקר שיש במקום הזה, שאין באמת אין שום דבר. אבל חייב לעבור את הירידה למקום הזה כדי לגלות את השקר שיש במקום הזה. בלי ירידה למקום הזה, הוא לא יגלה את השקר שיש במקום הזה. אדם חושב, יכול להיות, יש כזה ניצוץ מחטא אדם הראשון על איזה עוגת קצפת. אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל יש כזה ניצוצות של עוגות קצפת. ואדם בטוח שבעוגה הזאת יש מעין עולם הבא. עכשיו, דמיון ושקר. העוגה הזאת, אתה אוכל פרוסה אחת יותר מדי, אתה מקבל כאבי בטן. אתה לא עולה לגן עדן עם הפרוסות עוגה האלה. אתה הפוך, אתה יורד לגשמיות. עכשיו, אדם לא יודע את זה. זאת אומרת, בתאוות של העולם הזה, אדם חושב שיש מעין עולם הבא. אז מביאים אותו, כל אחד, לפי שורש נשמתו, לחוות את החוויות שקשורות עם הניצוצות המדמה שיש בתוכו, ועל ידי שהוא חווה את זה ורואה את השקר מתוך הירידה למקום הזה, הוא רואה את השקר שיש משם, הוא מברר בעצם קודם כל בשורש נשמתו את הדמיונות. זה מה שרבנו אמר בתורה האחרונה, בירור המדמה. למשל, ניצוץ של שקר, אדם, יש אנשים, אפילו אחד, כמה העידו לי, שאמרו, זה מישהו מארצות הברית, שהוא אמר לי ככה, היה לי שיחה איתו, אז הוא הסביר לי שברגע שיש לו מיליון דולר בעובר ובשב, לא בנכסים, לא בפקדונות, זה לא נקרא, בעובר ובשב, שם מתחילים החיים האמיתיים. אז אמרתי, אני שאלתי אותו, אמרתי לו, איפה אתה אוחז? הוא אמר לי, ב-600,000 דולר. אז אמרתי, אז אתה בכיתה יחידה, אתה בחלל החיים בעצם. אז בתוך השיחה, אני הרגשתי, לא, כבר לא רציתי לבלבל אותו יותר מדי, אבל הוא רואה, הוא חי, שברגע שיהיה מיליון דולר בעובר ושב, אור אלוקי יורד על הנשמה שלו, מעלה אותו לגן עדן, או מגלה לו שהכל זה פה גן עדן, וזהו, הגיע לשלמות הזה, שלמות הנרנחי של זה, הטוב השלם ביותר. אנחנו יודעים, הוא יגיע למיליון דולר, כמה סתירות הוא יקבל בזה. הפוך, שם מתחילים כל החיצי וכל המרירות מתחילה בנקודה הזאת. אבל אנחנו באנו לעולם הזה לברר את הדמיונות האלה שתמונים בתוכנו בסוד זרעים. למה אנחנו זרעים? כי זרע זה דבר בכוח שעולה וגדל וצומח. ככה לכל אחד מאיתנו. אתה רואה, לכן צריך להתפלל תמיד על הילדים. מי יודע איזה זרעים יש להם לברר? ולא יעזור לנו שום דבר. אם הם צריכים לברר את זה, לא יעזור שום דבר. זה שבוע היה לי שיחה עם יהודי צדיק מאוד, אז הבן שלו היה, הוא בא בטענות לבן שלו, בסדר, זה היה באהבה, אבל אמרתי לו, תדע לך, אתה לא צדק בטענות שלך, כי אתה לא יודע הנשמה הזאת מה היא צריכה לברר, לא יעזור שום דבר. הילד הוא ילד טוב, רק קצת שיגוני, אבל הוא בטוב, לא בזה, לא בדברים לא טובים. אמרתי לו, תראה, זה הנשמה שלו צריכה לברר את הדברים האלה, זה לא יעזור שום דבר הנקודה הזאת. וזה נקרא בירור המדמה. בירור המדמה זה, איפה שאדם מאמין שיש מקום שהוא מעין גן עדן והוא שקרי, אתה תהיה משמיים, מסביבו, אתה תגיע למקום הזה ואתה תהיה העד שאין פה שום גן עדן. רק גיהנום יש פה, שום גן עדן. לכן הרבה אנשים סובלים מעוגות קצפת. למה? כי הם כל כך, מחטא אדם הראשון היה איזה עוגת קצפת. באיזה איכל שם שהוא בירר, היה שם איזה עוגת קצפת. זה נתפס בנשמות, אז הקדוש ברוך הוא שם מראה שעוגת קצפת רק עושה צרות לאדם. זה הרבה פעמים זה כאבי בטן, זה מחלות, זה וירוסים, זה ביזיונות. ההצמדות הזאת היא לעוגת קצפת. עכשיו, מי יכול לעשות את הבירור הזה? רק נשמות ישראל יכולות לעשות בירור הזה. אף נברא לא יכול לברר את הנקודה הזאת. לרדת לתוך הטוב עבור של העולם הזה, ולראות שזה שקר, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות הזאת, זה כוח רק של נשמות ישראל. בפשטות, למרות שיש מדרגות רבות במלאכים, אבל בפשטות גם זה לא עבודה של מלאכים, העבודה הזאת. העבודה הזאת. אז זה מה שכתוב, והיה זרחה כאפר הארץ, הכוונה אתם תרדו לאפר. אבל אתם תרדו לא בשביל זה, לא בשביל להישאר שם, אלא בשביל הפריצה, לפרוץ את כל הגדרות
של כל המסכים של הקדושה שמבדילים בינינו לבין הקדושה, זה דווקא לידי הירידה לאפר הארץ, ואז כל העולם יודו לכם ונברכו בכם משפחות האדמה. מה זה משפחות האדמה? זה כל האומות שבתוך הדמיונות האלה, הם לא יכולים לצאת משם. כל הברכה אליהם תהיה רק מכוח של העבודה שלכם, וזה יהיה סוד הביטול של כל העולם לעם ישראל, שכל העולם יראו בעצם. כי באמת גם כשתהיה גאולה, עכשיו הגויים מתנגדים לגאולה, לפחות חלקם מתנגדים, אבל הם לא יודעים, הם בעצמם לא יודעים שברגע שתהיה גאולה, כמה טוב יהיה גם להם, לאותם גויים שיהיה להם זכות. סך הכל יהיו אומות בגאולה, אין כוונה להשמיד את העולם, שידוך העמים, אלוהים ידוך העמים כולם, אז ישמחו וירננו לאומים. גם הם יראו פני, ידעו שיש גאולה. מה שעכשיו זה לא במקום? נקווה, ברחמים. נקווה שזה יהיה ברחמים, כן. אולי, אנחנו לא יודעים. בוודאות אנחנו לא יודעים. אפשר להגיד, האם יש פה סימנים? כן, יש סימנים. סימנים ודאי שיש. נקווה שהכל יהיה ברחמים. עכשיו, אז רבנו אומר, וכל העבודה להגיע לדעת השלמה הזאת, אז רבנו אומר, אי אפשר להשיג את זה, אלא כשמלא בחינת המלכות דקדושה מהגלות מבין העקום. כי עכשיו המלכות והממשלה לעקום, ואנחנו צריכים להעלות את המלכות מבין העקום, ואזי יתקיים כי מלך כל הארץ אלוקים. זה קצת, נתחיל קצת את הנקודה הזאת, מה הכוונה להעלות את המלכות מבין העקום. היסוד של הדבר הזה, שכל אדם חייב לקבל עליו מלכות. אין כזה דבר שאדם לא מקבל עליו מלכות. זה כל מי שמדבר חופשי וזה, זה חוסר דעת. כי הנברא, עצם יסוד הבריאה זה שאדם חייב לקבל עליו מלכות. מאיפה זה בעצם אנחנו לומדים, מאיפה זה מתחיל? זה ממש תחילת הבריאה. מה שרבנו אריה הקדוש כותב, בתחילת הבריאה, עלה ברצונו לברוא את העולמות, וצמצם את האור לצדדים, ונשאר נקודה באמצע החלל. הנקודה באמצע החלל זה אנחנו, זה נשמות ישראל, שנחסר מאיתנו חיות, אור ושפע, ולעולם אנחנו עכשיו מתגעגעים, פועלים, מקווים, כל העניין זה העניין של הכיווי והציפייה והכיסופים להחיות את נשמותינו. עכשיו, צריך לדעת שהנקודה הזאת זה בעצם יסוד הבריאה, שהאדם חסר ותמיד חייב להשלים את עצמו. ככה שם ברא בעצם את העולם. לכן אנחנו נראה, אין אדם בעולם שלא עושה עבודות לקבל על עצמו מלך. רק זה בהתלבשויות, זה בהתלבשויות. אבל השורש של הדבר זה הונח בעצם יסוד הבחירה. והיסוד של הבחירה זה מונח בנקודת החסרון שאנחנו חסרים, ואז אנחנו משתדלים וכוספים, מקווים, רוצים לקבל את השפע ואת החיות מהקדוש ברוך הוא, שזה החיות מהקדוש ברוך הוא, שהדרך שבה היא מגיעה אלינו. שנייה, שנייה. עוד 5 דקות. אז נושא כל העולמות, עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל המלאכים, הכוכבים, הכל זה מדרגות ודרכי השפע שהקדוש ברוך הוא משפיע אלינו, לנשמה אדם, של האדם היהודי. אבל אם זה היה רק כך בבריאה, אז בעצם לא הייתה לנו בחירה, כי תמיד היינו פונים לקדוש ברוך הוא, לא הייתה אפשרות אחרת. לכן, בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה עבודה ובחירה, הוא ברא, זה לעומת זה עשה אלוקים, הוא ברא עולמות שלמים, סדר שלם כנגד קומת הקדושה, לקבל מהצד השני. וזה היסוד הזה והמלאך הזה, זה מה שחז"ל אומרים בהרבה מקומות, שתי רשויות. מה זה המושג הזה, שתי רשויות? שתי בעצם עולמות, שתי צינורות, נקרא לזה בכללות, שתי צינורות כלליים להחיות את האדם בעולם הזה. יש את הקומה של הקדושה, ושזה על ידי תורה, מצוות, המעשים טובים, התפילות שלנו, אנחנו מתחברים עם הקומה הזאת ומקבלים מן התחיות. ואם לא, אדם פשוט משתעבד, האדם משתעבד למלכות אחרת. אבל אין כזה דבר לא להשתעבד למלכות אחרת. אדם, יש לו איזושהי תאווה, ואז הוא מקבל חיות דרך התאווה הזאת, הוא עובד את ההשפעה של התאווה הזאת.
הוא יעשה עבודות. אם צריך כסף, הוא ילך לעבוד כדי לשלם כסף. אם למשל... רבינו אמר ככה, משפט כזה, הוא אמר, אני לא רוצה שתהיו עשירים, תהיו עניים. למה הוא אמר את זה? למה אמר יוסף? הוא יכול להיות, הוא דואט? אפשר עוד 5 דקות לענות? יוסף, אפשר עוד 5 דקות? לא, עוד 5 דקות. תחזור עוד 5 דקות? אז למעשה, אין כזה דבר שאדם הוא בן חורין, חופשי, עושה מה שהוא רוצה. זה טעות בהסתכלות, כלומר, זה טעות גדולה מאוד בדעת. האנשים קוראים למישהו לא שומע תורה ומצוות, יש כזה מושג חופשיים. מה זה חופשי? אתה העבד הכי גדול, אתה העבד של התאוות שלך, של העמידות, של... אבל בוודאי שאתה משתעבד דרך הבחינה הזאת, זה היצרה, אומר לה, אתה חופשי. מה אתה חופשי? אתה כל היום עובד את התאוות שלך. מה אתה חופשי בזה? רק זה כזה דמיון כזה, מבלבל. הסמך מבלבל את ה... לכן היסוד הוא שוודאי שהאדם משעבד את עצמו לקבלת מלכות. השאלה היא איזה מלכות הוא מקבל. כשהבן אומר, צריך לעלות את המלכות, זה צריך לאט לאט להתחבר עם הקומה, עם המלכות דקדושה. לכאורה, יש פה מקום לשאלה. ברגע שאדם, ברוך השם, שומר תורה ומצוות, לומד תורה, קיבל על עצמו את מלכות השם, הבין, נשמות ישראל, אנחנו מאמינים בני מאמינים, קיבלנו על עצמנו את המלכות של הקדוש ברוך הוא, האם נשאר לנו עבודה בזה, או שאנחנו בעצם מצפים שהחילונים יחזרו בתשובה, ואז הכל יהיה בסדר. אז צריך לדעת שיש בעניין של לקבלת המלכות של השם, יש בזה הרבה מאוד רמות ומדרגות ופנימיות. זאת אומרת, יכול להיות שאדם בחיצוניות, בעבודה החיצונית שהיא חשובה בפני עצמה, הוא באמת מקבל על עצמו עול מלכות שמיים. הוא מקיים את כל המצוות, הוא מדגדג בכל ההלכות, ומחמיר בכל החומרות, אבל בפנימיות הוא עדיין מאוד רחוק מלקבל עול מלכות שמיים. דוגמה לדבר, כדי להוריד את זה, יכול להיות שאדם פועל לעשות חסדים, לפתוח מקומות של תורה, אולי בעצמו הוא מלמד או שהוא מארגן את זה, אבל זה מעשים של קבלת עול מלכות שמיים. לעשות את זה, זה נקרא לקבל עול מלכות שמיים. אבל מה? בלב שלו הוא מכוון על כל זה לגאווה שלו. שידעו לעשות לו, הזוהר אומר, לעשות לו שם בארץ. יד ושם בארץ, שכולם ידעו שהוא בעצם גדול ה... מחזירים בתשובה, חכמים, מקימי תורה וכן הלאה. זה קיצוני, אנחנו מחדדים את זה כדי, ודאי שפה בנקודה הזאת כמה חסר פה בקבלת עול מלכות שמיים. כי קבלת עול מלכות שמיים זה מידות טובות וזה ענווה, זה בפנימיות הדבר הזה. לכן העבודה להעלות את המלכות מבין העקום, כוונה של הדבר זה באותם מקומות שאנחנו משועבדים לתרבות העקום, שמה בעצם להחזיר את זה למלכות השם. מה זה, איך מחזירים את זה שם? זה, החיצוניות זה המעשים. כשאנחנו אומרים חיצוניות זה לא דבר מבוטל, זה דבר מאוד חשוב. אפשר להגיע לפנימיות בלי החיצוניות. אבל זה עדיין המעשים, עם כל חשיבותם, זה עדיין חיצוני. העיקר זה שזה יוביל אותנו לפנימיות. מהי הפנימיות? הפנימיות היא בעיקר עבודה, תיקון המידות ותיקון התאוות. כי בעצם במידות רעות, בתאוות, אנחנו משועבדים לעקום. אדם יש לו תאוות ממון, הוא משועבד לאיזה סוג של עבודה זרה שנקראת ממון. אדם יש לו תאוות אכילה, הוא משועבד לאכילה. אדם יש לו תאווה ידועה, הוא משועבד למקומות האלה, בבחינה הזאת. אז לעלות זה לאט לאט להשלים את הלב, את כל חלקי הנפש של האדם, שהחיות שלנו תהיה בלתי לשם לבדו. כמובן זה עבודה, זה מדרגה מאוד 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 גדולה. אנחנו אומרים את זה כתמרורים בדרך. זה לא, ודאי שאנחנו רחוקים מזה, בפנימיות שלנו, ודאי שאנחנו רחוקים מזה, אבל הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על הריחוק. צריך לדעת, אצל הקדוש ברוך הוא, זה יותר חשוב לו, זה עבודת התמרורים. מה הכוונה? איפה הרצון של האדם ללכת? לאיפה האדם מסתכל? זה הרבה יותר חשוב בשמיים מאיפה שאדם נמצא. זאת אומרת, יכול להיות שאדם רחוק, אבל הוא מסתכל נקודת האמת ושואף אל האמת ורוצה אותה,
מצד שני, יכול להיות שאדם הרבה יותר קרוב, אבל הוא אדיש, אין לו התעוררות הלב, לא, זה לא משנה לו. באמת, מי שבשמיים הרבה יותר חשוב, זה הרחוק שמסתכל על האמת. לפני הרבה שנים אמר לי האדמו"ר מפוריסוב, אמר לי, שהקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם על שום מקום שבו הוא נמצא, בתאוות, במידות, בגלגול, לא, אין שום הקפדה בשמיים על האדם בשום מקום שהוא נמצא. על מה הקפדה בשמיים, זה שאדם לא משתדל לתקן את המקום שבו, לתקן את עצמו במקום. אם אדם אפילו, כמו ש... לא יודע עכשיו, אבל לפני כמה זמן אמרו לי שיש תחרות מי הבן אדם הכי הכי ירוד בדור הזה. יש כמה דעות בזה, יש כמה צורות השקפה על זה. אז אדם, אפילו אם אדם יראה שהוא באמת הכי ירוד בדור, בעל התאוות הכי גדול, בעמידות הכי מקולקלות, צריך לדעת, זה לא אומר שבשמיים הוא לא במקום טוב. כי המקום, מה שאדם נחשב בשמיים, זה הרצון והכוונה של האדם. ברגע שאדם, האדמו"ר אמר לי, ברגע שאדם עושה את כל ההשתדלות שלו, תקן את עצמו, אפילו אם הוא עדיין רחוק מאוד, אין שום הקפדה עליו בשמיים. ככה אמר לי האדמו"ר. בפרט בדור שלנו, שבאנו לעולם עכשיו בעצם לעבודה של הרצונות, הכיסופים, ולקבל את מלכות השם. הזכרנו זה לפני כמה שבועות, אני אזכר לסיום נגיד איזה נקודה. ראיתי מאמר של רבי אלחנן וסרמן. רבי וסרמן היה אחד מגדולי הדור בתקופת השואה, הוא, השם מקום דמו, הרגו אותו, הנאצים הרגו אותו בתשין א', במחנה שנקרא, המחנה השביעי, ככה הם קראו לזה שם, המחנה התשיעי. הוא ידע שכבר הולכים להרוג אותו, אז יש שיחות שלו, ממש השיחה האחרונה, שהוא אמר בחייו, וכמה שיחות שהוא דיבר, שם הוא דיבר הרבה על העניין של למות על קידוש השם. אבל באחת השיחות הוא אומר שם דבר פליאה ממש, הוא אומר שם. הוא אומר שגם אם אדם יהיה שוגג, גם אם אדם יהיה מזיד בעבירות, ויגיע זמן הגאולה, הוא יכול להיות ראוי לקבל פני משיח צדקנו. רק מה התנאי? רק לא למרוד בקדוש ברוך הוא. ככה לשון שלו. מי שלא ימרוד בקדוש ברוך הוא יוכל לקבל פני משיח צדקנו. מה? איך זה מסתכל? איך זה? אתה צודק, ודאי שחייב להיות איזו נקודה של מרידה בפנימיות הנפש של הדבר הזה. רק איפה שאדם מודע, איפה שאדם מנהיג את עצמו, איפה שאדם יודע, תמיד לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. זאת אומרת, עדיין יש בי ניצוצות של התנגדות למלכות השם. ומאיפה זה, מה השורש שלהם? מה שהרבה פעמים הזכרנו זה, שכתוב במדרש, מדרש רבה בראשית, שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, אכלת מעץ הדעת? מה הוא אמר לו? אכלתי ואוכל עוד. עכשיו, צריך לדעת שהוא אמר את זה, הוא לא אמר את זה, אדם הראשון, במרד נגד הקדוש ברוך הוא. הפוך, הוא אמר את זה בתשובה ובהכנעה. מה הוא אמר לו? מה? הוא אמר לו, עכשיו אני רואה שכבר יש דברים שאני התחייבתי בהם. אני אומר, אני חייב לעשות כנגד רצונך, אבל אני לא רוצה. אני פשוט התחייבתי כבר. כך גם אצלנו, יש לנו דברים שאנחנו כבר מצד השורש הנשמה שלנו, מעשים שעשינו, לא, ולא משנה. יש דברים שאנחנו מוכחים עדיין בהם. זאת אומרת, הגמרא אומרת, הגמרא בסוף בבא בתרא, זאת אומרת, וכולם במחשבות עבירה. עכשיו, זה הגמרא שלנו, דנה, מה הגדר המדויק של רובם במחשבות עבירה. אז, אבל זה ודאי שרוב העולם, ואם אנחנו עושים לב, אדם שיש לו יראת שמיים, הוא לא רוצה את זה. הוא אומר, אני מוכן עכשיו, אם יש לי מיליון דולר, תיקח ממני את זה, שלא יהיה לי שום ערעור עבירה. אז למה, אם אתה לא רוצה, למה אתה מערער? יש דברים מוכרחים. אז יש בחינה, אתה צודק, יש בחינה של מרד מוכרח מצד התיקון של האדם, מצד שורש הנשמה של האדם. אבל האדם יכול להיות בתוך המציאות הזאת והוא נכנע לשם.
אמר השם, באמת אני רוצה אותך, אני לא רוצה את העבירות האלה. מה זה? זה פוגעים לו ברצון באופן נחלש. נכון, ולכן צריך, אתה צודק, וצריך את הצדיק שיעיר בנו כל פעם להתחדש ולא ליפול בדעתנו מזה. זה קשור מאוד למה שקיבלנו, שהופרצת. כעפר הארץ הופרצת. בתוך הניסיון עצמו, בתוך החוויה עצמה, קשה לאדם לקבל, אז עכשיו אדם נפל איזה מקום לא טוב, לבלבול, קשה לו מאוד לקבל, אני ירדתי בשביל לפרוץ גדרות של משיח. מה גדרות של משיח? אני כמעט החרפתי חצי כדור הארץ בשיגונות שלי. זה באמת מאוד קשה לקבל את הדבר הזה. אבל לכן אנחנו כל פעם צריכים, ההתקשרות עם הצדיק, התפילות, השיחות חברים, כל פעם לברר את זה מחדש. בעומק הלב שלנו את הנקודה הזאת. אחד הסוגיות הכי קשות זה, בדור שלנו, בעבודה הפנימית, לא ליפול בדעתנו ממה שעובר עלינו. זה אחד הנקודות הכי קשות. לפני 3-4 חודשים הזכרנו מאמר מופלא שבעל הסולם. אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה. יש לו ספר של שיחות התחזקות. השם שמעך שמעתי, ככה זה נקרא. אז הוא כותב שם ממש דבר מופלא. הוא אומר, ויש זמנים, מצבים, שהקדוש ברוך הוא בוחר בנשמות להאיר להם ולגלות להם תורות מעל המקום, מעל הזמן, שאינם ממין ה-6,000 שנה. ככה זה, ככה הוא כותב. אומר, ואין שום תורה ושום מצווה ושום יגיעה ושום מסירות נפש שיכולה להגיע למקום הזה ולפעול במקום הזה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להאיר להם את זה. אז הוא צריך להכין אותם. אז אומר, איך הוא יכול, אז מה תהיה ההכנה באדם לקבל, הוא ממש אומר שם, הערות רוחניות מעל גדרי ה-6,000 שנה. ככה לשון שלו. אז מה יכול להכין את האדם לקבל את זה? אז הוא אומר ככה, אין שום דבר בעולם שיכול להכין את האדם לזה, אלא בושה ושפלות. עכשיו איך הוא יהיה בבושה ושפלות? הוא אומר, ויגבירו בו את היצר הרע, עד ש... ככה הוא אומר, עד שאדם ירגיש בחילה מעצמו, ויגיד מה לי ולרוחניות, ואיך הגש לספר. הנשון של בעל הסולם, ואינו יודע שהקדוש ברוך הוא מכין אותו עכשיו לקבל הערות מעל גדרי ה-6,000 שנה ולעתיד, וכשידע את זה הוא אומר לשונות מאוד חריפים על הבושה שאדם מרגיש במצבים האלה, וכשידע, כשיבין מה היה פה, יהיה בצער. מה היה הצער שלו? למה לא השפילו אותו עוד יותר? ככה בעל הסולם כותב. זאת אומרת, באמת הדברים מאוד עמוקים, הדברים של בעל הסולם הם מאוד מאוד עמוקים, ואנחנו צריכים לדעת איך באמת לקבל את זה כל אחד בצורה הנכונה. אבל לפעמים מביישים את האדם בבושות נוראיות. אז כמו שאמרת, זה מכניס בנו את כוח הרצון, זה מפיל את הלאה, והרבה פעמים חלישויות נפש מאוד גדולות על האדם. לכן כל כך הרבה גילויים של התחזקות אנחנו רואים בדורות האלה, כדי שמגלים לנו, תדע לך, זה מה שאתה רואה, מה שאתה חווה, מה שאתה מגיב, זה לחיצוניות. להתחבר עם נקודת הפנימיות. זה עבודה קשה. זה עבודה הקשה שבמקדש, הדבר הזה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.